שלום, היום במדע בבית אנחנו נפריד תערובת של מלח ופלפל. נמצא איתי כאן העוזר שלי מאור. שלום. שלום מאור. אני מוסיפה מלח ופלפל לצלחת. איך אתה חושב שאפשר להפריד ביניהם? לא יודע. אז בוא ננסה. נשים כפית של מלח וכפית של פלפל. אנחנו מערבבים טוב. כיצד נוכל להפריד ביניהם? זה נראה בלתי אפשרי. אז הפיזיקה תעזור לנו להפריד בין שתי התערובות. אז מאור, קח בלון ותנפח אותו. אני חושבת שבסדר. אנחנו נקשור את זה, ובעזרת החשמל הסטטי אנחנו ננסה להפריד בין שתי התערובות. איך נעשה חשמל סטטי? נשפשף את הבלון. נכון, אז תשפשף אותו בשיער שלך כמה שאתה יכול מכל הצדדים. עכשיו עד לאט בצד ששפשפת לקרב את הבלון לתערובת. פלפל יותר קל, ולאט לאט לאט עוד תקרב. אנחנו נראה שהוא עולה לכיוון הבלון. הנה, עכשיו אתם רואים רק הפלפל נדבק לבלון. אפשר לנקות את זה בחזרה ולהמשיך עד שנוכל להפריד בין שתי התערובות לגמרי.